אני אודיע סופית. אוקיי. טוב, ממשיכים. אז אנחנו עוברים עכשיו למטריצה מייצגת. מטריצה מייצגת. אני מזכירה את ההגדרה. אני מזכירה לכם את ההגדרה. נכון לעכשיו אנחנו נעשה את זה רק על אופרטורים. אני לא יודעת אפילו אם אתם צריכים על העתקות שהם לא אופרטורים. אז נכון לעכשיו נעבוד רק על אופרטור. אין הרבה הבדל במקרה השני. אוקיי, אז הגדרה. T מביא ל-V העתקה לינארית. לוקחים B ששווה ל-V1 עד VN בסיס. מפעילים T על עברי הבסיס. T של V1 נותן לי איזשהו U1, T של V2 נותן לי איזשהו U2 וכן הלאה. T של VN נותן UN. איפה נמצאים כל ה-Uים האלה? ב-V, נכון? כי כשאני מפעילה T, אני לוקחת איבר ב-V, מפעילה עליו T, מקבלת עוד פעם איבר ב-V. לכן, ה-Uים האלה נמצאים ב-V. אם הם נמצאים ב-V, אפשר לכתוב אותם כקומבינציה לינארית של עברי הבסיס. כי זה בסיס, אז כל דבר הוא קומבינציה שלהם. אז לכתוב A1, 1, V1 ועוד A1N, VN, זה ה-U הראשון, U2 יהיה A2, 1, V1, A2N, VN, וכן הלאה, AN1, V1, ועוד ANN, VN. המוחלפת של מטריצת המקדמים, המוחלפת של מטריצת המקדמים, נקראת המטריצה המייצגת את T לפי בסיס B, ומסמנים T סוגריים מרובעים B. כלומר, מה זה T סוגריים מרובעים B? U1 זה A1, 1, A1N, אלה המקדמים של הראשון. מאחר ואני לוקחת מוחלפת, זה הופך להיות עמודה הראשונה. אז יש לי A1, 1, A1N וכן הלאה, AN1, ANN. אוקיי, בואו נראה דוגמאות. לוקחים את המוחלפת, כותבים את הקומבינציה ולוקחים מוחלפת. תרגיל, נניח ניקח פולינומים, T מ-P2, P3 ל-P3, אז אני צריכה להגיד לכם מי זה העתקה שלי, אז T של A ועוד BX ועוד CX בריבוע ועוד DX בשלישית שווה. עכשיו אני ממציאה לי איזושהי העתקה, A ועוד שני B מינוס C ועוד B ועוד שני D X ועוד 3A מינוס C פלוס B X בריבוע ועוד A ועוד B ועוד C ועוד D, כל זה X בשלישית. א', למצוא מטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי, ובית, למצוא מטריצה מייצגת. הבסיס הסטנדרטי נקרא לו E, כי אני צריכה שם. אני צריכה שם לבסיס כדי שאפשר יהיה לסמן, אז נקרא לו E. מטריצה מייצגת לפי הבסיס, נכתוב אותו במקום אחר. B ששווה, הבסיס B ששווה 1, 1 ועוד X, 1 ועוד X ועוד X בריבוע,
אחד ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית. איך? לא, זה לא סטנדרטי. הסטנדרטי הוא זה. מהו הסטנדרטי? יפה. שימו לב, אם החזקות פה עולות, אני לוקחת את הסטנדרטי בחזקות עולות. כלומר, כאן הבסיס E הוא 1, X, X בריבוע, X בשלישית. טוב, אז בואו נתחיל לעשות את החשבונות. הראשון, אנחנו נעשה את החשבון המלא, ואחרי זה ניתן לכם קיצור דרך. איך אפשר למצוא מייצגת בלי לעשות חשבון? תרתי משמע. ובבית, לא יהיה לנו ברירה, אני צריך לעשות חשבונות. אז הראשון, מה אני צריכה לעשות? לפי ההגדרה שעדיין כתובה פה, צריך לקחת את הבסיס הסטנדרטי, להפעיל עליו T, כלומר לחשב T של 1, T של X, T של X בריבוע ו-T של X בשלישית. אז קודם כל מחשבים T. את התמונות נצטרך לכתוב כקומבינציה ליניארית של אברי הבסיס. אז מה זה T של 1? עכשיו אני רחוקה מפה. T של 1, שימו לב, מה זה אומר T של 1? זה להציב A שווה 1, B, C ו-D הם 0. כלומר, לשים 1 כל מקום שיש בו A. אז זה נותן לי 1 ועוד 3X בריבוע ועוד X בשלישית. 3X בריבוע ועוד X בשלישית. מסכימים? כן או לא? הלאה. T של X, זה אומר B שווה 1, כל האחרים הם 0. אתם יכולים להקריא לי מה יוצא? שתיים ועוד X ועוד X בשלישית. עם X בריבוע? ועוד X בריבוע ועוד X בשלישית. ככה? אוקיי. הלאה? מינוס 1 מינוס X בריבוע פלוס X בשלישית ו-D ועוד X בשלישית? אוקיי. כל אלה צריך לכתוב כקומבינציה לינארית של אברי הבסיס הסטנדרטי. נו, אבל את זה אנחנו כבר יודעים לעשות. למה יהיה פה? זה יהיה 1 כפול הראשון ועוד 0 כפול השני ועוד 3 כפול השלישי ועוד 1 כפול הרביעי. כשזה מדובר בבסיס סטנדרטי, המקדמים זה בדיוק מה שאנחנו צריכים בשביל לכתוב קומבינציה לינארית. ולכן, מה יהיה T לפי E? אתם רוצים שנכתוב לכם את הקומבינציה גם? כאן יוצא E1 ועוד 0, E2 ועוד 3, E3 ועוד E4. פה יוצא לי 2, E1 ועוד E2 ועוד E3 ועוד E4. כאן יוצא מינוס E1, מין 0, E2, מינוס E3, E4. ופה יש לי 0, E1, 2 E2, E3, 0, E3. ועוד E4. אז כל ההבדל שעובדים בבסיס סטנדרטי או לא סטנדרטי הוא כמה חשבון צריך לעשות בשביל הדבר שכתוב כאן. כשהבסיס הוא סטנדרטי, לא צריך לעשות חשבון. כשהבסיס הוא לא סטנדרטי, אז יש קצת יותר חשבון. אוקיי. אז עכשיו, מה יוצא T לפי E? אני כותבת את המקדמים בעמודות, כי זה המוחלפת של המקדמים. כלומר, 1, 0, 3, 1 זה עמודה הראשונה. 1, 0, 3, 1. הלאה. 2, 1, 1, 1. מינוס 1, 0, מינוס 1, 1. 0, 2, 0, 1. זהו, זו המטריצה מייצגת את T. סליחה, פה זה אי גדול, קראנו לו אי גדול. לפי הבסיס, הסטנדרטי E. עכשיו נעשה את השני. אני אשאיר פה מקום לתשובה הסופית השנייה. אותו דבר, רק שעכשיו אנחנו צריכים לעשות הכל עם הבסיס B. T של 1 שווה. אז T של 1 כבר חישבנו, זה לא משנה אם זה מהבסיס הזה או מהבסיס הזה. T של 1 זה 1 ועוד 3X בריבוע ועוד X בשלישית. 1 ועוד 3, x בריבוע ועוד x בשלישית. את זה אני צריכה לכתוב כקומבינציה ליניארית של אברי הבסיס. אני אכתוב אותו פה כדי שנוכל לעשות את זה.
x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית. אוקיי. עכשיו שימו לב, הבסיס הזה הוא בסיס נורא נוח, שאפשר לעשות את החשבון בעל פה. אם לא מצליחים לעשות את החשבון בעל פה, אני תכף ארשום מה עושים. אבל בעיקרון נוכל לעשות אותו פה בעל פה, כי הדברים מאוד קלים, אז לא נצטרך לעשות הרבה חשבונות רגילים. אני רוצה לקבל באמצעות ארבעת אלה את הפולינום הזה. אז שימו לב, x בשלישית מופיע רק פה, אז את זה אני חייבת לקחת פעם אחת. זה יהיה b1, b2, b3, b4. אז את b4 אני חייבת לקחת פעם אחת, כי אחרת לא יהיה לי x בשלישית. עכשיו, x בריבוע צריך להופיע שלוש פעמים, אז אני חייבת להוסיף את זה פעמיים. אחרת לא יהיה לי x בריבוע שלוש פעמים. ואז עכשיו, כמה פעמים יש לי את 1 ואת x? יש לי פעם אחת מפה ופעמיים מפה, זה שלוש פעמים. אז את ה-x צריך לבטל, אז צריך לעשות מינוס שלוש פעמים זה, ואז יש לי ועוד זה. כי ביטלתי גם את 1 וגם את x. כלומר, זה יוצא לי b1, מיד אני אכתוב מה עושים מי שלא רואה את זה. מה אמרנו פה? מינוס 3b2 ועוד 2b3 ועוד b4. מי שלא רואה, אגב, אני בדרך כלל לא רואה, רק עם הבסיס הזה אני רואה, בגלל זה הבאתי אותו. מי שלא רואה, קודם כל חשוב לדעת דבר אחד. אני כאן במרכאות ניחשתי, אני לא ממש ניחשתי, עשיתי את החשבון בראש. מי שיעשה את החשבון על הנייר חייב לקבל את אותה תוצאה כמוני. למה? כי הקומבינציה הליניארית היא יחידה. כל פעם אני שואלת את אותה שאלה בדרך אחרת, התשובה היא תמיד אותה אחת. זה בסיס, הקומבינציה היא יחידה. אז מי שמצליח לנחש אותה, זה טוב בדיוק באותה מידה כמו מי שמחשב אותה. ולכן לא חייבים לעשות חשבונות. והיה ולא ראינו, מה עושים? איך עושים מי שלא מצליח לעשות את מה שאני עשיתי פה בעל פה? בדיוק. צריכים את 1 ועוד 3, x בריבוע ועוד x בשלישית, לכתוב אלפא פעמים הראשון, ועוד בית הפעמים השני, ועוד גם הפעמים השלישי, ועוד דלת הפעמים, 1 ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית. איך מוצאים אלפא בטא גמא? משווים מקדמים של חזקות x, מקבלים מערכת לא הומוגנית, שיש לה פתרון יחיד. בואו נעשה את זה פעם אחת, נעשה את החשבון, את כל האחרים אנחנו מנחשים. 1 צריך להיות שווה לאלפא ועוד בטא ועוד גמא ועוד דלתא. x מקדם פה הוא 0, ופה זה בטא גמא דלתא. הלאה, 3 זה בטא, לא בטא, גמא ועוד דלתא. ו-1 זה דלתא. אז דלתא שווה ל-1, הנה. גמא שווה 2, הנה. הלאה, גמא ועוד דלתא זה 3, אז בטא הוא מינוס 2, מינוס 3, סליחה, נכון? אם זה 3, אז בטא מינוס 3, ואם בטא גמא דלתא זה 0, אז אלפא שווה 1. והנה בדיוק מה שאני כתבתי פה על ידי ניחוש, אותה תוצאה בדיוק. ועוד פעם, במקרה הזה המשוואות אולי פשוטות מאוד, לא צריך לשים במטריצות, לא צריך לדרג, לא צריך לעשות כלום, כי יוצא ישר, דלתא מציבים, מקבלים גמא מציבים וכו'. בכל מקרה זו מערכת משוואות לא הומוגנית, 4 משוואות, 4 נעלמים, כאשר המקדמים הנעלמים אלפא בטא גמא דלתא, זה עמודת הבי שלי, פותרים רגיל, בשביל זה למדנו בין היתר לפתור מערכת משוואות, כן. אפשר לעשות את החשבון באופן כללי, ואז רק להציב את ה-XYZ. כלומר, אפשר לעשות A ועוד BX ועוד CX בריבוע ועוד X בשלישית שווה לכל החשבון שעשיתי פה, ולקבל תוצאה כללית ולהציב. כל אחד איך שנוח לו. הבסיס הזה הוא מספיק נוח בשביל לעשות את כל החשבונות בעל פה. אוקיי, אז כאן קיבלתי את הראשון. בואו נעשה פה את האחרים. רק בעל פה אני עושה. הופה. עכשיו אני לא יכולה לעשות כלום. מחקתי. טוב, אתם תצטרכו להקריא לי, כי אני כמובן הרגע המצאתי, אני לא יכולה אפילו לשחזר מה שכתוב כאן. בעצם אני יכולה לשחזר את זה מפה, נכון? מפה אפשר לשחזר, אבל אתם תעזרו לי. t של 1 ועוד x. 1 ועוד x פירושו, a שווה 1, b שווה 1, וכל האחרים הם 0. בבקשה, תכתיבו. איך? b2 וזהו, 0 כפול ב-1. תכתיבו לי קודם כל מה זה t של 1 ועוד x. איך אני יכולה לעבוד בלי שאני יודע מה? כן. שאלה
ועוד שני x בשלישית. אין משהו אחר. אוקיי, או. את זה אני צריכה עכשיו לכתוב כקומבינציה. גם אני צריכה לדעת איזה קומבינציה לעשות. אז עוד פעם, x בשלישית זה הראשון. הוא מופיע רק באחרון, המקדם 2, אז בטוח שאני חייבת שני b ברב... שני b 4. כאן כבר יש לי שני x בריבוע, אבל אני רוצה 4x בריבוע, אני חייבת להוסיף עוד 2. הלאה. x צריך להופיע פעם אחת. כאן יש לי פעמיים, ופה יש לי פעמיים. את x זה 4 פעמים x, ואני רוצה רק 1, צריך להוריד 3. מינוס 3, b 2. עכשיו מתקנים עם ה-1. פה 1 מופיע פעמיים, ופה פעמיים זה 4, פחות 3 זה 1. אני רוצה שיהיה 3, אז צריך להוסיף עוד פעמיים, נכון? אתם איתי? התעקם. עוד פעם, 4 פחות 3 זה 1, כלומר בינתיים כשאני עושה את הקומבינציה הזו, ה-1, החופשי מופיע פעם אחת, צריך להופיע 3, אז חסר לי עוד 2, אז זה בסדר. הלאה, t של 1 ועוד x ועוד x בריבוע. כן, מה יוצא פה? a, b ו-c הם 1, d הוא 0. אז נחבר כל מקום שיש a, b, c ו-d. a, b ו-c. מה יוצא? חשבון קשה? שלוש איקס בשלישית? אוקיי. עוד פעם איקס בשלישית, תמיד אני מתחילה מהאחרון. למה מהאחרון? כי איקס בשלישית מופיע רק ב-B4. אז את B4 אני צריכה לקחת מספר פעמים כמו איקס בשלישית. אז את B4 אני צריכה לקחת 3 פעמים. הלאה. 3X בריבוע טוב לי. הוא כבר מופיע פה, אני לא צריכה לגעת בזה. X מופיע לי 3 פעמים ואני רוצה אותו רק פעם אחת, אז אני צריכה להוריד פעמיים. 0, B, 3, כי אמרנו לא צריך. מינוס 2, B, כמה? 2. וכמה עכשיו אני בודקת את הבודד. כאן 3 פעמים, פחות 2 זה 1, רוצים 2 זה פלוס B1. עוד פעם, מי שלא רואה את החשבון הזה, עושה את החשבון הזה או 4 פעמים או פעם אחת באופן כללי. ואחרון, t של 1 ועוד x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית. 3. איך? כמה x בריבוע? 3. אוקיי. אז x בשלישית צריך אותו 4, זה 4 b 4. x בריבוע ו-x, אני רוצה רק 3, אז אני צריכה להוריד פעם אחת את b 3. ואת b 2 אני לא צריכה, כי x ו-x בריבוע הם אותו דבר. ועכשיו רק לתקן את הבודד, יש לי פה 4 פחות 1 זה 3, ואני רוצה 2, אז זה מינוס b 1. אוקיי. אז בהנחה שלא טעיתי בחשבונות שאני עושה בעל פה, שזה די נדיר יהיה אם לא טעיתי, תכף נבדוק כמה דברים שאפשר. בי. את המקדמים אני שמה בעמודות. כאן יש לי 1 מינוס 3, 2, 1. השני, 2 מינוס 3, 2, 2. אחד מינוס שתיים, אפס, שלוש. ומינוס אחד, אפס, מינוס אחד, ארבע. אוקיי. איפה? נו, כתבתי מינוס. אחד פלוס איקס, כן. פה. 1 מינוס 2, 0, 3. פה טעיתי? פה זה מינוס? בואי נבדוק. פה יש לי 3, פחות 2 זה 1. ואני רוצה שיהיה לי 2, אז זה פלוס. נפל. אוקיי. שימו לב. מטריצה שמייצגת את T נראית ככה, לפי בסיס מסוים. לפי בסיס אחר, היא נראית אחרת. אבל יש להם הרבה דברים משותפים. מה למשל משותף בין שתי המטריצות האלה? לדוגמה, היקבע, סכום אברי האלכסון, 1 ועוד 1 פחות 1 ועוד 1 זה 2, 1 פחות 3 ועוד 0 ועוד 4, גם 2. אם תחשבו דטרמיננטה, תקבלו את אותו דבר. הרבה דברים משותפים יש. איך נקראות מטריצות כאלה, אתם כבר יודעים? דומות. הן נקראות דומות,
מטריצות שמייצגות את אותה העתקה נקראות דומות, אנחנו נדבר על זה בהמשך, לא כרגע, אבל שימו לב שכמטריצות הן אחרות לגמרי, יש להן דברים משותפים, אנחנו נראה בהמשך מה הם, אבל זה שתי מטריצות שונות לגמרי. אוקיי. אמרתי שאני אראה לכם קיצור, או אני כבר לא יכולה להראות לכם את הקיצור, מחקתי את העתקה. טוב, אז אני אראה לכם את זה באחר. עבור בסיס סטנדרטי, עבור בסיס סטנדרטי יש קיצור דרך. איך אפשר לבנות מטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי בלי לעשות הרבה חשבונות? נניח שניקחתי מהמטריצות 2 על 2 למטריצות 2 על 2. T של A, B, C, D יהיה שווה A, B, C, D 1, 2, 1, 2. למצוא מייצגת לפי סטנדרטי. כדי להפעיל את הקיצור דרך, כדי שנוכל לעשות את זה בקיצור דרך, אנחנו צריכים פה את הנוסחה. מה זה הנוסחה? לדעת בדיוק בכל מקום איך מופיע A, B ו-C ו-D. אז אני מבצעת את הכפל. מה הכפל הזה אומר לי? עמודה ראשונה ועוד שנייה זה A ועוד B, C ועוד D, ועכשיו פעמיים אותו דבר, שני A, שני B, שני C, שני D. מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, אני לא צריכה לעשות שום חשבונות, אני יודעת בדיוק מה יצא לי. המקדמים של A, B, C, D ברכיב הראשון, זה השורה הראשונה. 1, 1, 0, 0. המקדמים של A, B, C ו-D ברכיב השני, זה השורה השנייה. 2, 2, 0, 0. A, B, C, D במקום הזה זה השלישי. איך אני יודעת שלישי? כשפה כתוב 1 וכל האחרים הם 0, זה העבר הראשון בבסיס הסטנדרטי, ולכן זה השורה הראשונה. כשפה כתוב 1 ואחרים הם 0, זה העבר השני בבסיס הסטנדרטי, לכן זו השורה השנייה. זה העבר השלישי, לכן שורה שלישית, זה העבר הרביעי, לכן שורה רביעית. אז כאן יש לי 0, 0, 1, 1, 0, 0, 2, 2. אם אני מסתכלת רק על A, מה זה אומר לעשות T של 1, 0, 0? A שווה 1, כל האחרים הם 0. כש-A שווה 1, כל האחרים הם 0, ואחרי זה מה אני אעשה? אני אכתוב בעמודה, נכון? אז שימו לב, תסתכלו רק על ה-A'ים, פה 1, פה 2, 0 ו-0, זה העמודה הראשונה, 1, 2, 0, 0. רק ה-B, 1, 2, 0, 0, עמודה שנייה. אם אני רוצה שורות, אני מסתכלת על כל A, B, C, A, B, C, D. אם אני רוצה עמודות, אני מסתכלת רק על A, רק על B, רק על C וכו'. אז זה קיצור דרך. מי שלא זוכר את הקיצור דרך, עושה את כל החשבון. בואו נראה בפולינומים איך זה נראה. עוד פעם הסברתי. מקדמים של A, B, C, D ברכיב הראשון זה שורה ראשונה. A, B, C, D במקום השני זה שורה שנייה וכו'. עמודה זה רק ה-A, תסתכל רק על A. 1, 2, 0, 0, אז זה עמודה. 1, 2, 0, 0. למה? כי כשאתה מפעיל T על זה, אתה כותב A שווה 1, כל האחרים הם 0, ואז הולך על עמודה. כלומר, העמודות זה רק A. אז הנה, העמודה זה רק A. הלאה, נניח יש לי פולינומים. T של A ועוד BX ועוד CX בריבוע שווה 2A מינוס B פלוס C ועוד A מינוס BX ועוד 3A פלוס B X בריבוע. הבסיס הסטנדרטי הוא 1X X בריבוע. A, B, C, D החופשי זה שורה ראשונה, A, B, C, D של X זה שורה שנייה, של X בריבוע שורה שלישית. T לפי סטנדרטי, 2 מינוס 1, 1 זה שורה ראשונה, 1 מינוס 1, 0, מה עשיתי? אמרתי 1, כתבתי אחר, 3, 1, 0, שורה שלישית. זהו, לא צריך לעשות שום חשבונות. מותר לעבור מפה, כל עוד זוכרים את זה נכון, לעבור מפה ישר לפה בלי לעשות את החשבון. רק לזכור נכון. ועוד פעם, אם אני אסתכל רק על A, אני אקבל את העמודה הראשונה. אתם רואים 2, 1, 3. 2, 1, 3. מקדמים של 1 זה שורה. רק ה-A'ים, עמודה. רק ה-B, עמודה וכו'. זה ברור? קיצור דרך. מי שלא זוכר את הקיצור דרך, עושה את כל העבודה. מה זה לעשות העבודה? לחשב T של 1, T של X, T של X בריבוע. T
לכתוב קומבינציות ולעבור למטריצה. רק לסטנדרטי. כל בסיס שהוא לא סטנדרטי, מוכרחים לא ליפול ולעשות את כל החשבון. זה ברור? אוקיי. שימושים. של השימוש בא המשפט הבא. משפט. יש לי T מביא ל-V, B בסיס ל-V, יש לי העתקה ויש לי בסיס. המשפט אומר את הדבר הבא, זה המון סימונים שתכף נסביר במילים מה זה אומר. T לפי B, V לפי B, שווה TV לפי B. מה כתוב פה? כתוב כאן שאם אתם לוקחים מטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B, שימו לב, תמיד הבסיס נתון. כשיש מטריצה מייצגת, חייב להיות לי הבסיס ביד. אין מטריצה מייצגת לפי בסיס כשאין לי בסיס. מטריצה מייצגת לוקחים לפי בסיס B, כופלים בוקטור קורדינטות של איזשהו V לפי בסיס B, ומקבלים את וקטור הקורדינטות של התמונה לפי בסיס B. כלומר, כשאתם לוקחים מטריצה לפי איזשהו בסיס, אתם רוצים לעבוד איתה, הכל צריך להיות לפי אותו בסיס. כופלים בוקטור קורדינטות לפי בסיס, מקבלים וקטור קורדינטות של התמונה. תרגיל, שמדגים את הדברים האלה. נתון T מ-R3 ל-R3, B שווה לבסיס מאוד מקורי שעוד לא ראיתם, 1, 1, 1. 1, 1, 0, 1, 0, 0. עוד לא ראינו את הבסיס הזה. אז הנה. המטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B שווה ל. ועכשיו אני צריכה להמציא לי מטריצה. מאיזה גודל צריכה להיות המטריצה? 3 על 3. זה תמיד, הגודל הוא לפי המימד. נמציא לנו 1, 1, 1. 0 מינוס 1, 2 ו-1, 0, 3. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? א', לחשב T של אחד, שבע, מינוס תשע. ב', לחשב T של 1, 1, 0 וג' לחשב T של, לחשב את T. מיד אני אסביר מה התרגיל הזה. מה זה א' וב'? מה ההבדל? למה אני צריכה לבקש בנפרד את 1, 7, מינוס 9 ואת 1, 1, 0? 1, 1, 0 הוא איבר בסיס. זה סתם איבר. בסעיף א' אני מראה לכם איך בהינתן מטריצה מייצגת אפשר למצוא תמונה של וקטור כלשהו. וב' אנחנו נדון בנפרד מה קורה עם איברי הבסיס, כי זה דבר שהוא מאוד חשוב. ובג' לחשב את T. אז תגידו לי, אז עושים את ג' ואפשר לעשות את א' וב'. נכון, ההבדל הוא שלא חייבים לעשות את ג' בשביל לעשות את א'. לעשות את א' הרבה יותר קל מג'. כלומר, אם השאלה היא רק א', לא חייבים לעשות את ג'. אם מסתבכים או יש הרבה מאוד סעיפים, אז תמיד אפשר למצוא את T, כלומר למצוא מה זה T של XYZ. ואז כל שאלה שלא ישאלו אתכם, גרעין, תמונה, מה שלא ירצו מכם, אם אתם עושים קודם את ג', תמיד קל לעשות, ראינו שיעור שעבר איך. אבל לא חייבים, הכל תלוי מה הסעיפים ששואלים אתכם. ולכן אני עושה את כל אלה בנפרד, למרות שהם די דומים. אז נתחיל מהראשון. אני רוצה לדעת מה זה T של 1, 7, מינוס 9. המשפט אומר לי, אם יש לך מטריצה מייצגת לפי בסיס, תכפלי אותה בווקטור קורדינטות לפי בסיס. יש לי וקטור, יש לי בסיס, אני יודעת לחשב וקטור קורדינטות. זה נתון, את זה אפשר לחשב. כשנבצע את הכפל, נקבל וקטור קורדינטות של התמונה.
אז בואו נעשה את זה. 1, 7 מינוס 9. צריך לכתוב אותו כקומבינציה לינארית של אברי הבסיס. אז מאוד קל לראות שאת הראשון חייבים לקחת מינוס 9 פעמים. נכון? אם את זה לקחתי מינוס 9 פעמים, ופה אני רוצה רק 7, אז כמה? 16. אוי ובוי, מה עשיתי לעצמי? פלוס 16 ב-2, ואחרון כמה? יש לי מינוס 9 ועוד 16, כמה זה? 7, וצריך מינוס 6. כלומר, אני אקח את המטריצה 1, 1, 1, 0, 1, מינוס 2, לא, 0, מינוס 1, 2, ו-1, 0, 3, אני אכפול במינוס 9, כן? 1, 7, מינוס 9, לפי B, שווה, הדבר שתצטרך לחשב, VB, טוב לכם גם VB, מינוס 9, 16, מינוס 6, מינוס 9, 16, מינוס 6, אני כופלת, מה אני מקבלת? זה ועוד זה ועוד זה, זה ועוד זה ועוד זה, כמה זה? 9 ו-6, כמה? מינוס 1? 1, מה שתגידו אני קונה, זה 9, סליחה, מינוס 16 ועוד פחות 12, נכון? מינוס 16 ו-12 זה 28 מינוס. וכאן יש לי את זה, פחות 18 ו-9, 27 או משהו כזה? במינוס. וואו. אוקיי. מה זה? וקטור הקורדינטות של התמונה. כלומר, מה זה T של 1, 7, מינוס 9? למה זה שווה? זה לא 1 מינוס 28 מינוס 27, כי זה וקטור הקורדינטות. כלומר, זה יהיה שווה ל-1 כפול הראשון, ועוד מינוס 28 כפול השני, ועוד מינוס 27 כפול השלישי. לא, זה לא השלישי. אוקיי, אז מה יש לי פה? יש לנו פה זה וזה, ועוד 1. זה 27 ועוד 27 זה 40, 54 במינוס. משהו כזה. עכשיו מחברים רק את שני אלה. זה 40, זה אני כבר לא יודעת שזה לא מסתדר זוגי. 48, נו לא יודעת. וכמה האחרון? האחרון זה רק 1. זה קל. מישהו כבר יתגבר על החשבון? איך? אני צריכה את 20... המקום השני. זה זה? ואני רציתי לעשות את זה עם ההוא, אז בטח שהתבלבלתי. מינוס 27. אוקיי, עכשיו הכל בסדר? זה לא היה כזה מסובך? אחרי הכל? טוב, הלאה. עכשיו איבר בסיס. מה קורה כשזה איבר בסיס? 1, 1, 0. אני אלך לפה. מה זאת אומרת איבר בסיס? שימו לב. 1, 1, 0. לפי B. למה זה שווה? מאחר וזה האיבר השני בבסיס, איך כותבים אותו כקומבינציה של איברי הבסיס? את הראשון לא לוקחים, את השני פעם אחת, ואת האחרון לא לוקחים. אז אני לוקחת את המטריצה שלי, וכופלת 1, 1, 1, 0, מינוס 1, 2, 1, 0, 3, ב-0, 1, 0. מה מקבלים? מה המשמעות של הכפל? מה זה אומר לי? עמודה שנייה. 1 מינוס 1, 0. כשאני כופלת בזה, אני מקבלת את העמודה השנייה. כלומר, מה זה T של 1, 1, 0? מה זה שווה? הראשון פחות השני ועוד 0 השלישי. ב-1 מינוס ב-2, שזה 1, 1, 1, מינוס 1, 1, 0. כמה זה? 0, 0, 1. אם אני ארצה T של השני, מה אני אעשה? אני אכפול של הראשון ב-1, 0, 0. של השלישי ב-0, 0, 1. כלומר, העמודות של המטריצה המייצגת, מה הם? העמודות זה וקטורי הקורדינטות של התמונות. הרי ככה בונים מטריצה מייצגת. איך בונים מטריצה מייצגת? מפעילים T על הבסיס, כותבים קומבינציה ועמודות. אז מה זה עמודות? אם זה המקדמים בקומבינציה, זה בדיוק וקטורי קורדינטות. כלומר,
העמודות, עמודות המטריצה המייצגת, שווה וקטורי קורדינטות לפי B של אברי B, של, לא אברי B אלא של התמונות של B בהתאמה. בהתאמה זה העמודה הראשונה על הראשון, עמודה שנייה על השני וכו'. אז עכשיו שימו לב, זה אומר בעצם שהעמודות, מה הן? מה העמודות עושות לי? אם אלה התמונות, הן פורסות את התמונה. לכן העמודות פורסות את עם T, אבל עוד פעם, לפי בסיס B, שאנחנו עם B, כל הזמן זה לפי B. מה זה מספר עמודות בלתי תלויות במטריצה? מספר עמודות בלתי תלויות במטריצה זה דרגה. מצד שני, מספר עמודות בלתי תלויות זה מימד התמונה. אז בעצם הדרגה של המטריצה מייצגת שווה למימד התמונה. עוד פעם, הדרגה זה מספר עמודות בלתי תלויות, אבל מספר עמודות בלתי תלויות זה בדיוק מימד התמונה, כי העמודות הם התמונה. שימו לב, מה שאנחנו עושים פה, אנחנו מסתכלים על וקטורי קורדינטות במקום על הוקטורים עצמם. מותר, ראינו את זה בזמנו, זה אותו דבר. תלות כאן ותלות כאן, זה היי נוח. זה ברור? אנחנו נעשה עוד תרגילים בעניין של מטריצה מייצגת גם בשיעור הבא. מה עוד רציתי להגיד? יש לנו עוד את ג'. ג'? מה עושים בג'? ג' זה בדיוק אותו דבר כמו א', רק במקום לעבוד עם 1, 7, מינוס 9, אנחנו עובדים עם x, y, z. אז x, y, z שווה לאלפא 1, 1, 1, בטא 1, 1, 0, גמא 1, 0, 0, ככה זה הלך? או לכיוון ההפוך, כן? אוקיי. אז מה מקדמים פה? x שווה אלפא, בטא, גמא, אני כבר מבולבלת לעשות את זה בעל פה, אלפא, בטא, וz שווה אלפא, נכון? לא. z זה אחרון, אלפא, בדיוק. אז z שווה לאלפא, כלומר אלפא זה z, בטא זה y מינוס z, ואלפא, בטא וגמא נותן לי כמה? זה y, x מינוס y. כלומר, x, y, z, כל זה לפי הבסיס b, זה אלפא, בטא, גמא, z, y מינוס z, x מינוס y. כל מה שיש לי עכשיו לעשות זה לכפול. התוצאה של הכפל יהיה וקטור הקורדינטות של התמונה. לכפול? אופס, זה חדש. יופי, זה כתוב לי כבר פה. מה היה לי? מתחיל ב-z. z, y מינוס z, x מינוס y. אוקיי. אז מה יש לי? זה ועוד זה ועוד זה. כשאני מחברת את כל אלה, זה נופל, נשארתי עם x, נכון? מינוס z ועוד פעמיים z, זה מינוס y פלוס z, ועוד שני x מינוס שני y, אז שני x נשאר לי. מינוס 3y ועוד z. ואחרון z ועוד 3z, אז יש לי z ועוד 3x מינוס 3y. זה הכפל. אז מכאן, מה זה t של x, y, z? הנה וקטור הקורדינטות. כל מה שצריך לעשות זה לכפול בווקטורים עצמם. t של x, y, z. תבדקו אותי בחשבון, יש סיכוי לא קטן שטעיתי פה, שווה x פעמים הראשון, 2x מינוס 3y ועוד z פעמים השני, וz ועוד 3x מינוס 3y פעמים האחרון. טה טה טה.
אם מישהו כבר עשה את החשבון ורוצה להכתיב לי, אני אשמח. אם לא, אז נשאיר את זה ככה. לא, זה לא כך מסובך, כי בראשון צריך לחבר את כולם. נכון? אז X, ועוד שיהיה זה 3X, ועוד 3X זה 6X. אחר כך יש לי מינוס 3Y, מינוס 6Y, ו-Z, שני Z. אחר כך צריך לחבר רק את הראשון, אחר כך מחברים רק את הראשון והשני, אז זה עם עוד X, אז 3X מינוס 3Y ועוד Z, ואחרי זה רק את זה שזה X. זהו. זה T. שאלות? אוקיי, אז שיעור הבא נעשה עוד קצת מייצגת ומעבר, ואחרי זה ערכים עצמיים.